הקראת פוסט לכבדי ראייה, הכירו עוד חברה חדשה בקפה, ברוכה הבאה. ביקור בג'ונגה. ביום שמש אביב החלטנו לצאת לג'ונגה. אילון ואלעד התרגשו מאוד וציפו בקוצר רוח להגיע למקום. נועם עוד לא נולד. לפני כן ביקרנו בפארק הציפורים, צפינו בפח יפה של הטוקים, ואפילו טוקי אחד אף לכיוון של אלעד והתיישב על זרועו. כשנגמרה ההופעה, הילדים כמעט ויתרו על ביקור בפארק הציפורים ומיהרו להיכנס לג'ונגה ג'ונגה. לפי השם האקזוטי ציפינו לאריות, נמרים, בצ'יטות וטרזן המרחף מעל. למעשה המקום היה של שעשועים, בעל מתקנים מתנפחים וכמה חיות בית שהיו מרוכזות במכלאה הצדדית. אלעד גלש באחד המתקנים המתנפחים, ואילו אייל שהה במתקן של הפעוטות, בו הייתה בריכת כדורים גדולה. צינורות לזחילה, כריות רכות שניתן לטפס עליהן בסולמות בגובה של 3 קומות. בניגוד לאלעד, שכשפעוט אהב בריכת כדורים ובכל מקום שראה מסוג זה, זינק בחדווה לתוך הכדורים הרבים. אילון שנה בריכות כדורים, ברגע שהכדורים היו מכסים אותו, הוא היה פורץ בצווחות אימה ודורש לצאת משם ומיד. אילון זחל בין צינורות רבים ודרש שנהיה בקשר עין איתו, כך שנאלצתי לזחול מתחת לצינורות וללכת מחוץ למתקן בעקבותיו. הסיוט היה נמשך כדווי כשלפתע עלתה מחשבה מבניקה. בואו נראה את חיות הבית, הצעתי. אילון חובב חיות מושבע, מהר לוותר על מתקן העינויים, וגם אלעד חובב קטן יותר, הסכים ללכת אל החיות. נכנסנו למכלאה. במכלאה היה גדי קטן שעמד ליד מכלאה קטנה יותר, שם היו מספר כבשים, עז ותרנגולות. הגדי הביט בעז ופעה. אוי מסכן, קראתי ברגשנות. הוא רוצה לאמא שלו. איזה אכזריות. הפרידו בינו לבין אמו. אמא, תפסיק עם השטויות, אמר לי אלעד. הוא סתם עושה... את יודעת, ככה עיזים מדברות. לא, קבעתי בפסקנות, הוא רוצה לאמא שלו. תראה איך הוא נצמד למכלאה שלה. אמא, אני רוצה להזכיר לך, אמר אלעד. זה לא מרקו שמחפש את אמא, זו עז. בדיוק קראתי, ולעז אין ידיים, ולכן צריך לעזור לה. אוי, לא, נאנח אלעד. את הולכת לעשות משהו שאני בכלל לא אוהב. תפסיקי להיות כזה, אמרתי לו, ובוא לעזור. החלטתי לפתוח את הבריח בין המכלאות כדי שהגדי יוכל לגשת לאמו. הבריח היה כבד ביותר וכמעט לא הצלחתי להזיז אותו. אלעד, תשגיח על אילון ותחזיק לי את כל החבצים, ביקשתי. נאלצתי להיעזר בשתי ידיי כדי למשוך את הבריח. כל החיות נאספו מצידו השני של השער והתבוננו בסקרנות במעשיי, כאילו הבינו במי מדובר. אל תדאג, אמרתי לגדי, אתה כבר תהיה עם אמא. אמא שלך. הקטנצ'יק הביט בי ואמר, מרפא. סוף סוף מאמציי נשאו פרי ופתחתי את השער. לא הספקתי אפילו לזוז צעד אחד לאחור שהעז וכל חבר מרעי הכבשים והתרנגולות שעטו החוצה בשעתת קרב מתוך המכלאה הקטנה אל הגדולה, ומשם עלו וירדו על הספסלים. הגדי הקטן המשיך לעמוד מן הצד ולפעות, אך לשווא. היא הייתה בשמחת שחרור אמיתית, היא קפצה ממקום למקום, ובסופו של דבר הרימה בעזרת החותם שלה את הבריח של המכלאה הראשית.
יצא החוצה לתוך המתקנים של הג'ונגה ג'ונגה. אחריה שעטו החוצה כל החיות. לא יכולנו להאמין למראה עיניים. אמרתי לך, אמרתי לך לא לפתוח את השער, הלל אלעד. לא תיארתי לעצמי שזה מה שהאימא אז תעשה, אמרתי. היא בכלל לא ראויה להיות אם, היא אימא אכזרית. אמרתי לאלעד, למה? את אימא טובה יותר, קרא אלעד. תראי איזו מאומה חוללת. אכן הוא צדק. כל החיות התפזרו במתקנים של הג'ונגה, ג'ונגה. תרנגולות על המגלשות המתנפחות, כבשים בארמון המתנפח, וליד מתקני הפעוטות מכולם הגדילה לעשות עם האס. היא הלכה למסעדה והטרידה את הסועדים בדרישות למזון. היא נעמדה מול צלחת צ'יפס וקרה מאה צרות לכל הסועדים כדי שיתנו גם לה. הסועדים הרחיקו במהירות את הצלחות והאס נעמדה עם שתי העובדים, עם שתי רגלי הקדמיות על השולחן וניסתה לסחוב את צלחות הקרטון. העובדים ניסו לתפוס אותה, אולם היא מיהרה להתחמק והחלה שועטת במהירות בכל הגן. בסופו של דבר היא הכניסה ראשה לפח זבל שהיה מכוסה בניילון שחור. הניילון נתקע בין שתי קרניה והיא לא יכלה לראות דבר. עובדי הגן מיהרו לאחוז בה ולהחזיר אותה למכלאה הקטנה. כך גם עשו לשאר החיות מלבד לתרנגולות שאותן הן לא הצליחו לתפוס. אלעד נשבע לי שהוא גמר לתמיד ללכת איתי לגני שעשועים. עם הבושות שאת עושה לי, אמר, ישאירו בי צלקת נפשית. אני ילד שעובר התעללות. ביקשתי ממנו מאילון שלא יספרו לאף אחד שאני פתחתי את השער, והם הבטיחו שלא יספרו לאף אחד. אם תלכו פעם לג'ונגה ג'ונגה ותראו תרנגולות מסתובבות בין המתקנים, אל תתפלו על החלטת הנהלה, אתם הרי יודעים כמה קשה לתפוס תרנגולות בחופשת שחרור. קדימה חבריי בקהילת הקפה, בואו ונחבק את ברכת החדשים ונשתבח ביוצרת חברתי משכבר ימים.